פרומו קטן, לפני שהתחלת את השיעור, אתה חניך עם 12-13 צניחות, סיימת FF, עשית קואוץ' טרקים עם, לא יודע, רז, והיה לך מגניב. עכשיו נפגשנו במועדון. מה נשמע? מעניינים. אתה צריך קואוץ'? מה קורה? איך מרגיש? נהדר. יש לך לוגבוק? כן. יופי, אני רואה שצנחת עם רז, טרקים, איך היה? על הרז יש לך וידאו? כן, הוא שלח לי. תראה לי. יש לך וידאו של נחיתה? תראה לי. מדהים. אחלה. חבריות, הכל בסדר? יופי, צלחת במועדון הזה? יצא לי לצלוח את הכל, כן. עשית את הקורס פה? לא. לא, אוקיי. בסדר. כן, בעצם. איך הנחיתות? איך הנחיתות שלך? על הרגליים, עד עכשיו. וואו, טוב. לא צללת או תרמת דם בימים האחרונים, זה יכול לקרות ישראל לגמרי. לא, אוקיי, סבבה. טוב, מדהים, נהדר. אז אני יודע איפה אתה מבחינת עצמך, בואו נחשוב מה עושים. אז אני אפתח רגע את הסים, או בואו נפתח את הסים, אתה יודע מה זה הסים בכלל? כן, נמצא לי. תראו את האפליקציה. אז יש לך, הקטגוריה הקודמת שעשית היה F, זה הטרקים, ועכשיו אנחנו ב-G, אתה יכול להגיע ל-G? נראה מה המטרות שלנו. עכשיו, ה-G מתחלק למטרות, כאילו G זה גדול, זה כמה צניחות. אנחנו נתחיל מהחלק הראשון. בכללי זה טיסה קדימה, זה המטרה שלנו. אני הולך לרשום את המטרות שלנו אפילו פה, שזה יהיה מול הפרצוף, כאילו מה אנחנו הולכים לעשות בצניחה. בסדר, קצת, אתה יודע מה? יש לי את הטאבלט. הצעתי את זה, אתה לא צניחות. יש לי פה טאבלט, תכתוב על החלום פה, זה לא מראה. יפה, אז תסתכל רגע, בסוף יש לך את שתי הצניחות שם, זה שתגיד לי מה צריך לעשות בצניחה. אם אתה מוצא את ה-die flow זה כאילו הסדר של הצניחה. הצניחה שאנחנו עושים זה G1. בסוף של הזה, הנה die flow, בדיוק. אתה יכול להגיד לי כאילו מה עושים? זה הראשון, כן. אתה לעשות ספוט. ספוט, עשית פעם? לא. אז אני לומד לך, סבבה. מה הלאה? זיר פלור טקסי. אז פלוטר יצאת מהסקייבן? כן, יצא לי. סבבה, אני מסמן וי כאילו למה עשית. ואני אעשה סימן שאלה על מה שחדש. אוקיי. forward movement לדוק. כיסא קדימה, פלוס דוק. זה אני מניח שעוד לא עשית. לא. אוקיי, מה עוד? break off sequence. אוקיי, פרדות. נחל 4,000. סליחה, 4,000. כמה פיצ'ר. אוקיי, בדיקת תקופה, ברור. כן, APT שזה טאפ. ו? לוקייטר הולדינג אריה. למצוא את יש דברים חדשים שאתה רואה פה. הגלייד פאט, נכון, אז תרגיל חופה, זה התאמה של קצב דאייה, נקרא לזה. התאמת קצב דאייה, ומה עוד? הפאטרן. תבנית נחיתה. ופלר PLF נצטרך. טוב, מה מפה חדש לך? זה ספוט חדש לי. הספוט, הטיסה קדימה. כן. ההיפרדות עשיתי עם רז. לא עשית? פתחת במקום, נכון? אז זה חדש. לא, אוקיי. סליחה, אתה יודע לפתוח, לא היית פה. שמעת קצב תאייה, זה חדש, תביא נחיתה. סגור, יופי. אז אנחנו נעבור כאילו מההתחלה עד הסוף. מה שאתה יודע פשוט תראה לי, ומה שאתה לא יודע, אני אראה לך ואז תעשה. אוקיי, מצוין. אז מבחינת מטרות, רשום את המטרות, רגע, תפתח את זה, רשום שם מטרות גם, נכון? זה נקרא Advancement Criteria, זה בהתחלה. יש פה זה, ממש בהתחלה של ה... ממש בהתחלה, מה זה? זה
פרי פול דברי, רגע זה הצ'קליסט. דברי, אקדמיק. זה ה-advancement, הנה, advancement criteria. רגע, אז זה קצת הרבה, אז אנחנו לא... זה... יש פה חלק דברים של ממש ידע, עכשיו אני מכין לך רק לצניחה, בסדר? לא את השיעור שצריך לעבור. פרי פול. הנה, אז מה אתה צריך לעשות בפרי פול? רידוק מסופית. שתי דוקים. נגיד 3 מטר? כן. כן, בערך. כן. אוקיי, ו... נצלר אליו פסורים. זהו, אז זה כבר יהיה בצניחה הבאה. ועכשיו אנחנו רק נעשה את הקדימה אחורה. אוקיי, ומה עוד? היפרדות ולעשות טרק בטווח סטייה של 50, כאילו טרק של לפחות 50 פיט, שזה בקטנה, זה קצר. ולפחות 10 מעלות, אז טרק 50 פיט, משהו כמו, בוא נגיד נעגל למעלה 15 מטר, וסטייה עד 10 מעלות. זהו, נשמע סביר? מה לגבי הקופה? אוקיי, אז כן יש פה היפוך פניות, אז אני אשנה כרגע, אני אעשה רק את ההיפוך פניות בצניחה הזאת, בסדר? אז במקום התאמת קצב דהייה, אנחנו נדבר על משהו שנקרא היפוך פניות, גם את זה לא עשית, נכון? מה זה היפוך פניות? אז אני איתך. מעולה. סבבה? וזהו, אז אני צריך לפחות 2 כאלה שנצליח, בכל הצניחות של הג'י. זה ההיפוך פניות. בסדר, אז יש לנו את המטרות שלך, ויש לנו את מה עושים. מתאים לך ללמוד את זה? כן, בטח. סבבה. יופי, אז תפתח רגע את הוידאו. את הוידאו. של G1, מה שביקשתי לך לפתוח קודם. יפה, אז זו הצניחה שאנחנו הולכים, אתם יכולים לבוא לפה לראות מהצד כאילו רגע. זו הצניחה שאנחנו הולכים לעשות. בסדר? ככה שתראה אותה בתמונה כללית רגע. איזה כיוון מרים את זה? אבל עדיף ככה. סבבה, הוא מחזיק. במצב רגע אנחנו נעבור לפי הצ'קליסט. ציפור לא תאכל את אז בוא נתחיל. אז בוא נתחיל מהספוט. בוא נניח שהקו הזה זה המטוס, אנחנו בסקייבן, כן? אז זה קו. זה דלת אחורית. אנחנו המטוס פה כרגע. בסדר? רואים אותנו? כן. נשים את זה טיפה. סבבה, זה הדלת. מה המטרה של ספוט? תכלס, למה לא כדאי פשוט לצאת ולקפוץ למטוס בלי להסתכל איפה אתה? אולי יש שם הר. אוקיי, אולי יש מכשולים, אולי יש שינוי בטופוגרפיה, אולי מי עוד יכול להיות בחוץ שם שאתה לא רוצה לקפוץ עליו? צנחנים, מטוסים, מסוקים, עננים. כל מיני דברים מגניבים בישראל. צריך לבדוק. אז מה הדבר הראשון שאני רוצה לראות? קרקע? יפה, גם. אז מה שאני אעשה, אני אעשה לך גם מפה אחת רצוף ואז נעבור עליו. המטרה של הספוט זה שיהיה פנוי, שנדע איפה אני. אוקיי, אז אני מגיע לדלת, מזהה מועדון, אין צנחנים, מטוסים או עננים, אור ירוק, אוקיי. בסדר? כן. בואו נעשה את זה שלב שלב. מה הדבר הראשון שעשיתי? מגיע לדלת. בבקשה. למה אתה תופס?
זה לא לפתוח. כדי לא ליפול. נכון. אוקיי. עדיף תעזוב את החוץ. תפוס למעלה. אוקיי? אוקיי, אז אני רואה זה המועדון נראה לי. מעולה. מה קורה אם אתה לא מזהה איפה המועדון? האם אתה יוצא מהמטוס? לא, כי לפעמים מצליחים פה בלפלן, במקומות שאתה לא רוצה לדעת איפה הצניחו אנשים. אוקיי, אז אם אתה לא רואה איפה אתה, לא כדאי לצאת מהמטוס. כלל האצבע. אתה לא יודע איפה אתה. מי מחליט אם אתה יוצא? לא שלי. אתה. אני? אתה אחראי לעצמך כבר, אתה לא חניך ילד אפס. גדול. יופי, יופי. תבדוק עוד פעם. אני רואה את המועדון, רואה את המסלול מדינה, מסלול אתה המראה. יכול לפתוח, זה טלפון שלך? פתח גוגל מאפס רגע. פשוט כי הטלפון שלי מצלם את הוידאו, אז... יכולתי בטאבלט. עזוב. אנחנו רואים. יאללה, בסדר. אוקיי, אתה מסתכל ורואה, אני רואה מסלול המראה. אתה רואה שאתה פה. זה מה שאתה רואה. מה אומר? אני לא יכול לצאת. לא לצאת. אוקיי, סבבה, רעיון טוב. מעולה. רק כמו בניינים. אוקיי, בוא נשים את זה רגע על משהו טוב. נגיד שזה כאן. אני רואה את המסלול. מעולה. מה עוד אתה בודק? שאין לי צנחנים או מטוסים. או עננים. אוקיי, מה הבעיה עם עננים? שאני לא רואה משהו מתחתיהם. נכון, או יכול להיות לא רואה את השטח. יופי, סיימת את הבדיקה הזו, מה אתה מוודא? מה חסר? איך אתה יודע שהטייס מאשר את עצמך? אור ירוק. אור ירוק. יש לי אור ירוק. מעולה, אם אתה רואה אדום, אני מחכה. לא לצאת. אם ירוק, אז אוקיי, ואז אתה מאשר איתי. בסדר, אז גם אם אתה חושב שהכל על הכיפק, עד האישור שלי, לא לצאת. אוקיי. בסדר, חכה לאישור. לא לזה עוד פעם. אני מגיע לדלת. נגיע למטה. רואה את המסלול המראה. אני צנחנים מטוסים. אני רואה את המסלול המראה הזה מנהלים גם. ויש לי אור ירוק. אוקיי. עכשיו, בעיקרון המטוס טס, והחבר'ה מאחורה לחוצים כבר לצאת, ואנחנו מרחיקים את האחרון מהמטרה, אז צריך לעשות את זה קצת יותר. אוקיי. קצת יותר. המסלול, שטח נקי, ויש לי אור ירוק. מעולה. אני רוצה שממש תפרט צנחנים מטוסים עננים, כי זה יעזור לך לזכור מה אתה מחפש. אוקיי. הגעתי לדלת, כדי לא ליפול, רואה את המסלול, אין צנחנים מטוסים רעננים, ויש לי אור ירוק. אוקיי. יפה, בוא נעבור לשלב הבא. כן? מגניב, זה היה הספוט. אחלה. אז אחרי הספוט, הדבר הבא שלנו ברשימה היה עקרון יציאה. אוקיי, יציאה פלוטר, אתה יודע? כן, עשיתי פעם אחת. תראה לי. על היציאה. אוקיי, אז בוא נתאם, בגלל שאנחנו קבוצה עכשיו, בוא תגיב לי לפני שאתה יוצא, אז איך אתה יכול להגיד לי? בוא נגיד רדי, סרט קוסמו באפקט כזה. אוקיי. אתה בדלת? רדי. סט. טוב. מעולה. עכשיו בסקייבל, אם אתה זוכר, צריך קצת להיזהר לא להיפגע מזה, אז הייתי רוצה שתיתן צעד קצת יותר אוקיי. כזה איילה. ואז לא צריך להשתגע, פשוט להתרחק קצת. סט. מדהים. מה אתה עושה אחרי שיצאת? ארץ'. איפה הראש, איפה המבט? לאופק. מה אתה זוכר מה זה? נגע. שחרר את הרישיון קצת לפתוח, צ'יל, קצת יותר. ולהסתכל למעלה. תביא לי את זה. תסתכל למעלה. מדהים. יופי, תעשה את זה עוד פעם. רדי. רגע, שנייה, התקרה קצת נמוכה, אם אתה תעשה את זה כאפקט היה נפלא. אז מה שאתה יכול לעשות זה להיות עם הברכיים ולעשות רד, סט, ואז לדלג. יופי. ולהוציא אוויר. זה המאמן, תעשה את זה עוד פעם ומתקדם. זה היה קצת מוזר. התחלתי לא טוב. זה עוד פעם, אני לא רוצה שתפגע אתה תגיע אני גבוה. במקרה, כן. אז זה לא יקפוץ למעלה, יקפוץ אחורה. בוא נעשה את זה עוד פעם בליגנטיות. זכור שזה פשוט לדרג אחורה, עדיף רגל. אוקיי. למה? רגע. אחרי שתצא מהמטוס אני אגיע אליך. כן. אני אעשה טוב, זה תפוס אותך. אז זה טוב. אוקיי.
ואז האימון שלך, זה לא מעניין אותך, אני אגיד. ברגע שאני תפסתי אותך, עזרתי, עכשיו האימון מתחיל כשאני מתרחק, אמרנו 3 מטרים, זה בערך מרחק כזה. בסדר? בוא תעלה רגע על ה... איפה אתה בינתיים? פוטו? כן. בוא תעלה. בשכיבה. קצת בטן. יופי. רוצה להתקדם? נוח לך ככה? אני בסדר. אוקיי, סבבה. תראה רגע מצב גוף רק נתפס. אז רק את הידיים תראה לי. בתחילת הצליחה אני מגיע אליך. אני אעזוב, אני אלך אחורה אתה צריך לספקים. אתה 3 מטר. התחלה אני אעשה מרחק קצר. אני רוצה שתבוא אליי. אתה סתם מבין את רוח? לא. אוקיי. אז תן לך דוגמה רגע. אין לי פה את העגלה. טעות לא הבאתי את העגלה. אם עכשיו היית, תהיה במצב גוף רגיל, בוקס. יפה. אם עכשיו הרגליים שלך היו קרובות לקיר, והיית על העגלה עם גלגלים, והיית מיישר את הרגליים, תיישר? מה היה קורה? הייתי רב קדימה. היית זוז קדימה, נכון? כי הקיר היה דוחף אותך. נכון. אז אם אתה דוחף משהו, דוחף אותך הפוך. אם תיישר את הרגליים, אתה דוחף רוח, אתה בא אליי. זה האימון. לבוא קדימה. אתה צריך לדחוף משהו אחורה. זה הקונספט. בסדר? עכשיו בוא נעשה רגע קיור רק של הרגליים. כפת רגליים מה זה סוף. תיישר לאט לאט. לא, זה היה אגרסיבי ממש. תיישר לאט לאט. כמו באפל. עד המקסימום הרגליים נשארות. מבחינתי אפילו, אתה יכול לדחוף אפילו קצת על הרצפה. כן. זה כאילו כמו בטרק, זוכר? טוב, חפש. אז ליישר גם זה, תכלס עד לשם. פשוט לא צריך להרביץ, להגיע למקסימום. תהיה בבוקס רגע, מצב גוף, ותגיע למקסימום לאט לאט של הרגליים, יותר מהר. זהו. זה האחלה הדחה. איך אגב? אגב? אגב, בסדר, אגב תחתון? תמיד כואב. זהו. תמשיך, הפסקה? לא, אני בסדר. אז יצאנו מהמטוס, תכנס למצב גוף. הגעתי לפה. הלכתי אחורה. מה זה? יש רגליים. אז אני מדמה עכשיו את התנועה שלך, אתה מתקדם. עכשיו, זה יתפוס אותי. אם אתה תופס אותי עם הידיים קדימה, זה ייקח אותך אחורה. אז אתה צריך לא להתחתות. רק אז ועלינו מעלה קצת, ואז נתפוס. לעזוב. זה היה טוב. תן אגב בלוח. אוקיי. מה הפוך מליישר את הרגליים? תקפל רגליים. אוקיי, אז תעשה את זה רגע. אז אם אתה הפוך מליישר רגליים, לאן תטוס? אחורה? אחורה. אם אתה רוצה לטוס עוד יותר אחורה, מה אתה יכול לעשות? לדחוף עוד רוח. תגיד, אני אכיר? ידיים קדימה. כן, תחזור למצב יותר רגע. וגם רגליים. עכשיו, אם אתה רוצה לדחוף אותי כדי לזוז כמו איזה קיר, לדחוף אותי, אתה מרגיש כוח אליך אחורה. אם אתה מקפל רגליים, זה טיסה אחורה. למה שאתה רוצה לטוס אחורה? אז בוא נגיד שיש מצב שתטוס אליי, ויש מצב שהגזמת, אני בא מהר מדי. איך אתה עושה ברקס? דחוף אותי. בדיוק, זה הברקס שלך. הבנת? זה אל תבוא. כי זה גם לקפל הרגליים. בוא נתרגל עוד פעם את הברקס, זה יכול לשמור עלינו, שלא נתנגש. אוקיי, אני בא מהר מדי, אל תבוא. יופי, זה הברקס שלך. סבבה? מדהים, חשוב. אוקיי. עכשיו אני לא אדבר, אני רוצה שתרגל קצת קדימה אחורה. תראה לי את התנועה, כל פעם אתה תופס אותי, תביא אותי אליך. עכשיו רגע, כלל. חצי דרך, אתה עובר לניוטרל. ניוטרל זה בוקס, לא קדימה, לא אחורה. אז חצי דרך שלנו זה, אתה יודע, תדמיין. אני זז לאט, תביא אותי אליך. אם הרגליים הן מוכפלות, אני נביא לך פה. מה זה? טוב, תנוח שנייה. זה מחזור כזה, אנחנו צריכים 2 כאלה בסדר. לרישיון. בסדר? נשתדל להספיק. בוא נעשה עוד פעם. תביא אותי אליך. ומה אחרי? תרגיל? גובה. גובה? מתי אתה בודק את זה? כל 5 שניות. כל 5 שניות. או כל אחרי סוף תרגיל. לפני ואחרי כל תרגיל?
כל פעם שיש בעיה, ושם מדריך אומר לי. או הקורט שומע. אז אוקיי, בוא נסמנה את זה עוד פעם, תביא אותי אליך. מה קרה? מה אתה עושה? מסתובב אליי? איך אתה מסתובב אליי? תוריד יד, אל תשן את הגב. אוקיי? אבל מה היית צריך לעשות? גובה, למה? כי משהו לא מתוכנן ככה. נעשה זאת. לא, גובה. ישר גובה? כן, לא יודע, היה בעיה, קודם כל תבדוק גובה. לא, אחרי זה תשפר. אוקיי, יש גובה, אוקיי. גובה, תנוח, שחרר את הגב. לבדוק גובה. צריך לבדוק גובה. צריך לבדוק גובה. מה יש לי שני דייטרים? לבדוק גובה. צריך לבדוק גובה. חניך צריך לבדוק גובה, גם אתה צריך לבדוק גובה. ליכוד שכיף. חניך, אם כיף לך, תבדוק גובה. אם כיף לך, תבדוק גובה. אהבת? יאללה, עוד פעם. אני מכיר אותך, אתה תעשה כמה שיותר נוגע. בסוף, אגב, יש מערבון, יש פה, הכי קשה להגיע. אתה פה? תן קצת יותר רגע. יפה. זה לא להישאר עליי. אם אני קרוב מדי? ידיים, אוקיי. בוא נעשה את זה, אני מתקרב יותר מדי, תן לי פוש. אל תיתן לי לבוא. בסדר? תנוח. עוד סייקל אחרון כזה? נייס, תנוח. הגיע גובה, צריך להתכונן לפתיחה. עכשיו, הפעם, שנינו צריכים לפרוק. כדי שתכלס אתה לא יכול לסמוך אחרי זה אנשים שהם יתרחקו, ולמה צריך לפתוח רחוק אחד מהשני? כן. כן, אז את סמוך עליו אחד, אתה צריך לפרוק. יופי? מעכשיו לעד. אוקיי, אז עכשיו הגיע השלב לפרוק, עכשיו באיזה גובה אתה רוצה לפתוח? מה אמרנו? עד 3.4. אז בשביל שתספיק להתרחק, בואו ניקח 1,500 רגל מהגובה פתיחה. אז כמה יוצא? 5.5. אז 5,500 רגל, אני רוצה שאתה תגיד לי שאתה הולך. איך אתה מסמן לפני שאתה פותח מצנח? יופי. אפשר פעם אחת לעשות וובו, לפני שאתה הולך, זה פעמיים וובו. פעם לפני שאתה בורח, נקרא לזה היפרדות, ברייק-אוף, ופעם אחת לפני שאתה פותח. ברייק-אוף ווובו. אוקיי, אז עכשיו רגע, סימנת, לאן כדאי ללכת? כן, אז תכלס הפוך ממנו. פנים לפנים, הפוך ממנו. סימון. יפה, עכשיו טרק, אתה זוכר? כן. למדת עם רז, נכון? רגע, שנייה, רגע. אז בוא, כדי שלא תהיה שעה באימון, תעשה טרק טוב, אז תדאג אני קצת דברים לתקן. יפה, אז שחרר רגע את הידיים, יותר מדי זה. חשוב להבחין טיים-אאוט בין טרק חניך לטנגל פליי, אז לא לעשות להם סלט. מבחינתי אתה יכול להיות ממש עם הידיים במישור הזה, וגם יחסית רחב. אוקיי. בסדר, לא להשתגע. רגליים הכי ישרות שאפשר, ללחוץ, להרים את הברכיים מהזה. זה טרק של נינג'ות מבחינתי לך. יופי, תחזור לארץ, תעשה את הטרק. יופי, ואני רוצה שתספור 24. 23, 24. תחזור. עכשיו אתה אפילו עושה קצת ברקס. איך עושים ברקס? ידיים קדימה. קצת. כדי לא לפתוח במהירות. סיימת? אתה עושה קצת ברקס, ואז מה אתה עושה כשאתה רוצה לפתוח? מסמן. פול. מדהים. צ'ק. תנוח שנייה. וכשאתה מוכן אנחנו נעשה את ההיפרדות. בסדר,
יותר מהשלב שלה, אתה תגיד לי 5.5, הוא לא מגלה לך בסך 5.5. ואם אתה לא תשים לב, אני פשוט הולך ופותח לעצמי את המצנח. אז אם אתה רואה אותי הולך ופותח את המצנח, תבין שהגובה נגמר. אין רמזים יותר. אוקיי. יש? אז גובה 5.5. 5.5. 21, 22, 23, 24. רקס. ו? יופי, תנוח קצת. נעשה עוד פעם אחת את הברייק-אוף. כן, אפשר. זה יהיה פיקס. ואז נתחיל למעלה. אנחנו צריכים לחבר את הכל ביחד. ואז זה הפתעה מדהימה. תגיד לי שאתה מוכן? אני מוכן. שלך, מהברייק-אוף אני לא אומר כלום. תחשוב שאתה עושה את הסיפור. ברייק-אוף? אוקיי. 5.5. זהו. 180. אוקיי. ארבע, 21, 22, 23, 24. וקצת ברקס. ויבוף עוד פעם. פול. 23, צ'ק. תנוח קצת, כי אנחנו עושים את זה עוד פעם. אני צריך רצף בפועל, אין לך הרבה זמן. שניות. 5 שניות כאילו מסתובב ככה. כל איפור אומר שאתה תצטרך מעמוד לי. אני צריך שזה יישב טוב, כי כשנחבר את זה לשלם, זה יתחיל להיות מהר. אני מעדיף שאנחנו נהיה סגורים על כל החלק, ואז קיצר האור זה קצר. זה בסדר כאילו את החלק, להרגיש בנוח, ואז תגיד לי שאתה מוכן, אני אעשה את זה עוד פעם. אני מוכן. שלך? הכל או רק הברק? רק הברק. ואז מצליח. 5.5. אוקיי, 5.5. ידע. 21, 22, 24. ואז קצת ברק. 21, 22, 23. שניתי לעשות טאוצ'ים בקורס. יופי, מעולה. מה קורה אם אתה מרגיש שאתה מתקרב אליי מהר מדי באקדמיה? רקס, יופי. נהדר, בוא נתקדם. מה קורה אם אתה מסתכל על הגובה ושם לב שלא התחלת עדיין את הטרק וכבר גובה 4? לפתוח. זה לא בכל מחיר. פריורטי. גובה פתיחה. מצוין. בואו נראה בזה שלנו מה נשאר. שלנו תרגיל חופה. נכון? פתחת, רגע שנייה, פתחת מצנח, מה אתה בודק בחופה? אני בודק פה שפה יש סיפור אחר, הם שומעים? אני בודק סקוואר, סליידר דאון. סקוואר, דר. דר, כן, דר, סקוואר, סליידר דאון, ונותן שני ספרים. נהדר? מסתכל ימינה, קצת ימינה, מסתכל שמאלה, קצת שמאלה, מסתכל גובה, נהדר? מסתכל צרכני. מדהים, לאן אתה טס? להולינג אריה, למגרש משחקים. מעולה. יופי. סבבה. אם אתה הגעת לאזור המתנה ואתה מעל 2500, אתה יכול לעשות תרגיל. בוא נראה לך איזה תרגיל אתה עושה. נגיד אתה טס באזור המתנה, שים עיניים למעלה כאילו אתה טס, לשם לאט לאט. בסדר? אתה תלך לאט לאט, כאילו אתה טס בכיף שלך, מגניב לך, ואז אתה רוצה לפנות קצת שמאלה וקצת שמאלה, ורואה צד חד. מה אתה עושה? צד שני אחד, נכון? כן. יופי, זה התרגיל, רק בלי הצד חד. אוקיי, אז מה התרגיל היה? בוא נעשה את זה לכיוון הזה שיראו מה עשינו. כן. נגיד שטסת בכיף שלך לאט לאט, ורצית לפנות ימינה אוקיי, יופי. אז התרגיל זה נקרא היפוך פנייה, כי התחלת פנייה וחיזלשת אותה לצד שני. 90, 180. סגור, אז איך עושים את התרגיל? בוא תעמוד פה, נגיד אתה טס ידיים למעלה, ומה הדבר ראשון שאתה עושה לפני שאתה עושה תרגיל כלשהו באוויר? גובה. יופי.
כן, בעיקרון יש לך טאפ או תגם, מה שאתה רוצה, עדיף לזכור את זה כאילו לפני ראשי תיבות שלא תפספס. אז דבר ראשון שאתה בודק? טראפיק, יפה, בתרגיל הזה אתה all over the place, אז תסתכל כאילו, ממש גם מאחוריך גם, למה להסתכל גם למטה? אתה מאבד גובה מהקהל, יפה אומרים פה. מעולה. ומה הדבר הבא אחרי טראפיק? גובה. גובה, עד איזה גובה מותר לך לעשות תרגיל? עד 2,500. נכון, זה מיקום, איפה אני נמצא? יפה, מה זה אומר שאם אתה לא באזור המתנה, האם אתה עושה תרגיל? עדיף לי לא לעשות. עדיף שלא, כדי שתוכל להגיע איתך. אז קודם להגיע ואת המשחקים עושים פה. אוקיי. נייס. עכשיו מה אני עושה? אוקיי, אתה מתחיל להתחיל לפני ה-90 מעלות, שאתה יודע. תבחר קצת, תסתכל לפני שאתה פונה כמובן. לפני 90, ותחזלש אותו 180 בצד שני. זה התרגיל. זה כיף, יש G, יש סיכון, שיהיה לך פיתולים. אם אתה ממש מוכשר, אולי תצליח. בסדר? אז אתה יודע לפתור פיתולים? כן. נהדר, בגלל זה אנחנו עושים את זה מעל 2.5. הסיכון השני זה להתנגש למישהו, אז תסתכל טוב טוב. אוקיי. בוא תעשה צד שני. תעשה תוך כדי טיסה, תעשה את התרגיל לצד השני. מה עושים לפני התרגיל? בודק את המכנים. בודק גובה. כן, זה 3. מיקום. יש, 3 זו זה המתנה. נותן. ו... כן, עכשיו העניין זה לא לחכות. אתה מפספס את הפאנץ'. העניין זה לבטל סיבוב, זה אומר פנית, בום. ולהרגיש קצת את ההיגוי. זה. בסדר? ואז להתאפס. ואז עוד פעם גובה, מיקום, צמצומים. מעולה. אין צורך לעשות מעל פעמיים, פעמיים זה מספיק לנו. בסדר? נהדר. בוא נדבר רגע. בדיוק. בוא נדבר על תמות הנחיתה. אתה איפה שתצלם שוב? לא, אין לי את זה פה. קח את גוגל מפס. כמובן אני יכול לעשות את זה פה, אבל אני לא אוהב אותה. מה גם קצת, לא יודע, פעמים קצת סבוי. סתם, בוא נהיה ליד הזה שיוכלו לשמוע. יש. אוקיי, אז אנחנו על המפה, ואנחנו נשארים על המפה. יפה. אתה מזהה איפה המועדון? כן. איפה? שם, מסלול המראה. תיגע בנקודה שאתה רוצה לנחות בה. אני רוצה לנחות ליד הדשא אמרו לי. לא. לא ליד הדשא, שם זה צנחנים מהירים ואתה נוחת. אני רוצה פה. יפה. אז אתה נוחת באמצע של השטח. השטח זה האזור הזה, זה השטח. כל השאר מבחינתי זה מחוץ למועדון. יופי. איפה? או בעצם, תסתכל על הרוח. מדהים, כן, ככה. תסתכל על הרוח רגע, אתה יכול לקום לעמוד נגד הרוח? לעמוד נגד הרוח? כן, ככה. מדהים, רוח חזקה או חלשה? זה חזקה. בינונית, כן. בוא. אוקיי. אם היא הייתה חלשה, כמה רחוק היית הולך אחורה? אתה זוכר כמה מטר אתה עובר נגיד 0 רוח. כמה מטרים אתה עובר ב-300 מטר? ב-300 רגל של גובה, יעני, פיינל. כמה אתה מתקדם? אין רוח. תיאורט. בערך... 300 בערך 100 מטר. 1 ל-3, לא? כן, אז 1 ל-3 זה אומר שמה שאני יורד אני עושה פי 3 קדימה. אתה יורד 300 אז אני עושה 900. 900 רגל. כמה זה 900 רגל למטר? בערך 300. איזה כיף, זהו 1 ל-1. ירדת 300 רגל, התקדמת 300 מטר בגס. אז איפה זה 300 מטר פה? אתה רואה פה מרחקים? הנה רשום לך. נמצא 300? זה בערך ה-300. הדבר, הגוש הזה, לא יודע כן, קוראים לו. קצת הגוש ההוא, עוד לפניו. זה אם אין רוח. אמרת יש רוח. כן. תגידי חזקה כמו שאמרת. אני מקצר. בחצי. אז 150 תן לנו. יופי. אז זה הנקודה שלך. אתה יכול להוסיף נקודה? מדהים. עכשיו, מה יהיה אורך הבסיס? אורך הבסיס רגיל. אתה אמור לדעת את זה, כן? אני רק בוחן את הידיעות שלך. רגיל? תעשה. 200 רגל. קח, תתכנן את כל התלמוד. 200 רגל זה כמה בפיט? אתה מכיר את הכלל? פיינל יוצא לבסיס אותו אורך. אני יוצא לבסיס אותו אורך? כמה עשית בפיינל תעשה בבסיס. 150 מטר. נו, אבל איפה אתה רואה את התוספת? שים לב, זה מתחיל מ-150, צריך להגיע. אוקיי. ו? זה...
עכשיו רגע, אם הרוח תהיה חזקה, אם הרוח חזקה, אז מה זה עושה לדאונרינג? זה דוחף אותי המון. אז כמה תעבור? במקום ה-300 הבסיסי. כפול כמה. כמה זה? לא יודע כמה הרוח, אבל... נגיד, הלכנו על רוח חזקה רגע כתרחיש. אז נגיד כמה 600? כן. עכשיו, זה 600 מהמספר הקודם שהיה לך. 900. נכון. יופי. עכשיו, ניתן לי, אתה יכול להסתכל על התבנית. עכשיו נתעלם רגע מהדבר הזה. אתה יכול לצלם מסך ולשלוח לי בוואטסאפ? כן. טריק מגניב. לא, כן, לשלוח, אבל עוד לא לעשות סנד. זה טריק פלוס כסת"ח. תכנון נחיתה. אתה שולח לי בוואטסאפ, אבל יש אפשרות לערוך לפני. למה זה לא נתן לך? אצלי זה נותן. תעשה שיתוף. זה האייפון, הכל לא עובד שמה. אז אתה יכול לערוך את התמונה, לעשות העריכה של התמונה. יש לי עריכה. יופי. עכשיו בעריכה, אני רוצה לשאול אותך, אם אתה פה, קודם כל מה הגבהים? תרשום את הגבהים, כי לא רשמת. זה פה זה בסביבות ה-900 רגל. 1,000 בדרך כלל, כן? פה זה 500. לא, 600. ברוב המועדונים זה 600, ב-AFF זה 600, אבל יש מועדונים שמקטינים את זה אם המקום מוגבל. 50 או 300? זה 300. זה אמור להיות כאילו כמעט שווה גובה. פשוט פה ה-1000 מתחיל קצת יותר מוקדם, קשקש זה אחר. 1600-300 זה הבסיסי, אם מועדון אחר אומר לך משהו אחר, צריך להתאים את זה. יופי, נגיד אתה פה, ואתה בגובה 900. כן. מה תעשה? מה הבעיה ומה תעשה? תשאר על אותו צבע. צבע? אז אני אעשה קצת יותר לפה. כן, הגזמת. אתה צריך להיות יותר עדין. זה לדפוק בכביש 6 פתאום פנייה ימינה זה בעיה. ככה. כן. אני רוצה שכאילו תאריך את המסלול ותגיע עד לנקודת 300 שלך. עד ה-300, עד ה-300, עד ה-300. כן, אתה לא חייב לחבור לנתיב הזה, אתה יכול לעבור אותו ככה. אוקיי, בוא נלך לתרחיש אחר. אתה פה ואתה ב-700. זה הכחול, זה 700. אני צריך לקצר את זה. באותה נקודה? כן. יופי. מדהים. מה אתה עושה אם אתה ב-200 רגל ומגלה שאתה בעצם הפוך מכולם? התבלבלת עם הרוח? מסתובב מהר למה לא? אסור סיבובים נמוכים. למה? זה יגרום לי להתקרב לקרקע מאוד חזק ומהר. התקרבות לקרקע מאוד מהר, מה יכולה לגרום? שבירת רגליים. פציעה? מה? אוקיי, אז אני ממשיך רגיל. כן, אבל להיזהר לא להיכנס מוכן למה? לא להיכנס לשונים, לגלגול. ומוכן לגלגול של החיים שלך. הגלגול הכי טוב שעשית בחיים. באותו רגע, עד לאותו רגע. יופי, נהדר. בוא נחבר הכל. בסדר? צריך מים, נשתה קצת. אני ארגיע את עצמי. כן, לא. תסגור את זה. צילמתם, ראיתם? יופי. בוא נמשיך. יש לי הערות לכל הדגמה שלי? חצוף. כן. טוב, אז, מוכן לחבר את זה מההתחלה? כן. יופי. אז חכה, אנחנו מתחילים אותו. לא, סגלת. היינו מהספורט. אוקיי. בסדר? אני מגיע לדלת, מסתכל למטה, רואה מסלול, אין צנחנים, אין מטוסים, אין עננים. מסתכל על האור הירוק, יש אור ירוק, מסתכל על המדריך. אוקיי. מסתובב. עושה ready, set, go. Ouch. אני באאוץ'.
22, 23, 24, סופר, ברקס, וייבורס, שער פול, 21, 22, 23, צ'ק. בוא תעמוד. וואו, יפה. דף חגובה, מה אתה עושה? דיר, סקוויר, סליידר דאון, סטירבול, נותן שני פלרים. 2, תקל ימינה, נותן קטן ימין, שמאלה, שמאלה. כמה קטן? 90 מעלות. בודק שזה עובד. נייס. ואז אני מסתכל לראות צנחנים, אין לי צנחנים, לאן אתה טס? אני טס למגרש משחקים. הגעת. הגעתי למגרש משחקים, אין לי צנחנים, גובה, ואני במקום, אין לי צנחנים, יש לי גובה עדיין לעשות תרגיל. כלומר 4. וואו, מעולה. אני נותן 90 מעלות, ושובר 180. נותן 90 מעלות לפה, שובר 180. אתה עושה בדיקה. גובה לא בדקתי, בצנחנים לא כן, בדקתי. בין התרגילים, אולי מישהו בא. אז אני צריך להסתכל, אין לי אף אחד. גובה, יש לי עדיין גובה. נותן קטן ושבירה לפה. מדהים. נשאר, תסתכל גובה, צנחנים. חצי, יופי, 1,000. 1,000, ואז אני צריך להיות בנחיתה שלי. כמו שתכננו, תעשה ווקט, כאילו. איך? תגיד לי רק גבהים. גובה, אני ב-600. אוקיי. מסתובב. נייס. 300, עובר, התחלנו נחיתה, פלר. הוצאות לגלגול. אוקיי. רגע, להיות מוכן לגלגול. ליין צמודות תמיד. מעולה, יופי, בוא נעשה איזה משהו מגניב. כן. איזה מדגובת שלך? אחד. נייס, תראה לך משהו מגניב אם אתה לא מכיר. כן, אתה הולך לפה, טריינינג, ואז יש לך נורמל סימוליישן, ואחרי שתצא מהמטוס תלחץ פה. וכל פעם שאתה תסתכל על הגובה, תגיד לי מה גובה. נכון? תעשה מהסכום. טוב. צ'יל, רואי לאט. סליחה שביעית שלי, חכה. טוב, אני עושה ספוט. אני מסתכל, אני רואה את המסלול, ואין צנחנים, מטוסים או עננים. יש לי אור ירוק. תגיד לי אוקיי. אוקיי. אני מסתובב, ready, set, go. צ'או. תלחץ, פוש לבטן. I'm gonna push. 12,500. Yeah. אוקיי. גובה 10. מעולה. יפה זה? מה? בסדר? 8. 7. 6. 5.5. ריבוס. כן. מסתובב. כמה אתה פרוס? 3,300. אם קרה ופספסת, אז זה סבבה, אתה מסמן אותו, תוותר עליו. זהו, אבל אנחנו מתאמנים על ממש מגניב. חלק מהמטרות שלנו של שיחה זה כן שתספיק כזה. שמע, אם אתה ב6, אל תתחיל תרגיל, תחכה שנייה, תנשום, כן, כאילו, וואלה, עדיף רציתי לעשות עוד אחד. כן, עדיף לי שתוותר עליו ותשים לב לגובה. אוקיי. בסדר? בוא נעשה מההתחלה. מגניב, ממש. כן, היי ספיד מה? לואו ספיד? וואו. נורמל. לא, אני רוצה לומר זה על מפן של זה. מגניב. טוב. סתם, יאללה, טוב, אני בא לצ'ק. אני רואה את זה, אני אתן פנים מטוסים עננים, אור ירוק. אוקיי. ready, set, ouch. אתם גם צריכים לעשות את הטארץ', לא נלחם אגב. פוש לבטן? I'm gonna push the היי. אוקיי, נורי.
בסדר. יש וחצי. אמרנו 2, אז אני מחכה. 5, 8, 5, 6. חבל. זה ממשיך אתה ניתן לו רגע לרוץ, פתחתי מצנח, טוב. אז אני מסתכל לראות שהראשון, 2 פלרים. לא נותן 2 פלרים. קודם מסתכל, סטר, סקוואר, סליידר דאון, ואז נותן 2 פלרים. מסתכל ימינה, נותן קטן ימינה. מסתכל שמאלה, נותן קטן שמאלה. עוד ניגריה, עוד קצת. אני בעוד ניגריה. אוקיי, עכשיו יש לי גובה. סרטון דמו, חבל, תעשה עוד פעם. בסדר, הם ייהנו מזה. עכשיו יש לי עדיין גובה. אני ב4. אוקיי, אני מסתכל צמחנים, אני בערך בעוד ניגריה ויש לי גובה. זה 2.5. לא עושה כלום. גובה 1000. גובה 1000, אני בשטח נחיתה. נחיתה 600. 300. משה? טאק. יופי. מה מאפשר לך לטוס קדימה? מה הכוח שדוחף אותך? מה אתה עושה שמזיז אותך קדימה? מה הכי חשוב? כדי שתוכל לטוס קדימה. לא, עם חופה או בלי? לא, פריפול. פריפול? ליישר רגליים. תרגיל. כן, תיישר רגליים, תדחוף אותם. כן, בסדר? ללחוץ על הרוח. כן, רק אז זה יעבוד. למה חשוב ליישר אותם סימטרי? כדי שזה לא יסובב אותי. כן, מה יקרה אם תסתובב? מה אתה עושה אם הסתובבת? מה הדבר הראשון שאתה בודק? גובה. יופי, מעולה. מה קורה אם אתה התחלת טרק, אבל הוא, כאילו בפרידה עשית טרק והוא יצא עקום? מנסה לאשר ועובר לאאוט אם צריך. כן. גובה. כן, גובה ופותח בגובה הנורמלי, הטרק לא הדבר חשוב, אבל פתיחה יותר חשובה. פגז, מעולה. יופי, אז מה שאנחנו עושים עכשיו זה, אנחנו נרשום אותנו ליף, כן. ואז ניפגש באפשר הציוד, נתארגן על הציוד סגור. מעולה, זה כיף. Yes.